מה תאמרו על לקחת נשימה ארוכה ולצלול הכי עמוק שאפשר? וכשאני אומר עמוק זה לא 2-3 מטרים, גם לא 100 מטרים למטה. מקום שבו כבר לא רואים את השמש, מקום שבו הכל כחול, מקום די מסוכן. אלון ריבקין, צולל חופשי, החליט לשבור שיא ישראלי ולרדת לשם בלי שום בלון. 100 מטרים. קחו נשימה עמוקה. זה זיכרון ילדות שיש נדמה לכל אחד. חופש גדול, בריכה או חוף ים ותחרות. מי יישאר הכי הרבה זמן מתחת למים. מי ייקח שאיפה ארוכה ויצליח לגעת בקרקעית. אלון ריבקין כבר לא ילד, והוא מתכוון לרדת עמוק ממש, הכי שאפשר, לשבור שיא ישראלי. הוא ייקח נשימה אחת ארוכה, ואז יצלול לעומק של 100 מטרים. למה אתה עושה את זה? אפשר להגיד הסיבה האמיתית זה שיש לי תשוקה לעשות את זה. אז יש לי איזשהו אפילו דחף מסוים להיות בים ועמוק. אנחנו מאוד מאוד מתקרבים לכל היונקים התת-ימיים. אז אתה הופך קצת להיות דולפין. באיזשהו מקום. ספורט הצלילה החופשית הולך וצובר תאוצה. בעולם שבו הכל מכשירים ורעש וטלפון סלולרי צמוד, יש משהו נקי, טהור, מלהיכנס אל המים, בלי בלוני אוויר, בלי רעש הנשימות, בלי כלום. רק אתה וכמות החמצן שהצלחת להחסן בריאות. זה כמו להיות ברחם. עטוב במים, לא נושם, מרגיש כמו לפני 34 שנים. כך זה נראה בתמונות מרהיבות של אלוף העולם גיום נרי בחור הכחול בבהאמה. הסרט הכחול הגדול זה הסרט שנתן תנופה לספורט הזה בעולם. סרט על צלילה חופשית שהתבסס באופן חופשי מאוד על סיפורם של שני צוללים פורצי דרך, ז'ק מיול הצרפתי ואנזו מיורקה האיטלקי, שניים שלמרות הסרט במציאות מעולם לא התחרו. 10 שנים לאחר שיצא הסרט נערכה אליפות העולם הראשונה, והספורט הזה הוסדר רשמית. כשיש צלילה כיפית אז ממש אין אפילו רצון לעלות למעלה. יש כאלו שיגידו שאתה מתקרב לאלוהים, תרתי משמע. יש בזה משהו. פה יש משהו שהוא, אפשר להגיד באיזשהו מקום אפילו נסתר, משהו שצריך לגלות. אנחנו בתור יצורים חיים נושמים. ברגע שאנחנו עוצרים נשימה, משהו מפסיק. אומרים שיותר בני אדם היו בחלל מאשר, נאמר, בעומק של קילומטר. אם תרצו, יש כאן מעבר ליקום אחר, שבו לא הכל ברור. למעשה, לא באמת ידוע לאיזה עומק אפשר לצלול. השמש עולה על הים האדום. אלון, בחור לא שגרתי כמו שכבר הבנתם. המכונית הזו היא המשרד שממנו הוא מפעיל את הדרכות הצלילה שמהן הוא מתפרנס. וזה גם הבית שלו. בוקר טוב. מעכשיו ועד רגע הצלילה הוא לא יאמר מילה. יתכנס בתוך עצמו. אחרי 100 מטר זה כמו ריצת מרתון של 100 קילומטר. והתאוששות ממנה היא לא קלה. זה אחת מהקומות האחרונות של עזריאלי. שזה וואו. אלון יהיה חייב להיות רגוע מאוד. הוא מכניס עצמו למצב של מדיטציה, משום ששם, בעומק, דופק הלב שלו ירד ל30 פעימות לב לדקה בלבד. חצי
מזה של אדם ישן. בכל זאת היו מקרי מוות. היו, כן. היו. בלחץ העצום של 11 אטמוספרות שקיים בעומק של 100 מטרים, מופסקת לעתים זרימת הדם לגפיים כדי לשמור אותו לאזורים הקריטיים, דם ללב, למוח ולריאות. חלק גדול מאוד מצלילה חופשית, ומהיכולת שלנו לצלול כל כך עמוק, זה הרפיה. כדי לנסות ולהמחיש, הלחץ על הריאות במעמקים יגרום להם להתכווץ לגודל של תפוח אדמה. אופיר יהיה אחד מ6 צוללים שיאבטחו את אלון בדרך המסוכנת למטה. והם אמורים, מה שנקרא, לצפות באלון. הם לא יכולים הרבה לעשות אם באמת קורה משהו. אם הם נותנים לו שלוק אוויר, שלוק של אוויר יכול לגרום לו לפיצוץ בריאות. באיזשהו מקום גם לי הבטן מתחילה להתהפך. אני פשוט הולך לקחת את החיים, אחריות על החיים של בן אדם, שכן, יש לחץ. מיד זה יקרה. ביחדה שליד מרוכזים החברים, המשפחה, ההורים. עד כמה אתה רוצה להיות אחראי? מאוד. מאוד. בסירה הקטנה הפרמדיקים ערוכים למקרה וכולם עסוקים. ואלון בעולם משלו, בדידותו של הצולל למרחקים עמוקים. מיד יוחז במשקולת שתגרור אותו עמוק למטה. מודה שברגע המתוח הזה, גם אני, על הסירה הבטוחה, הרגשתי לחץ בחזה. הסירה נעלמה כבר מזמן. מסביב, כן, הכחול הגדול. יש איזשהו רטט כזה שאתה נמצא בעומק שמעליך עמוד מים אינסופי ואתה נמצא שם ללא אוויר. אלון סוף סוף מגיע לעומק של 100 מטרים. דווקא שם דרמה. החבל המאבטח נתקע. במיומנות וברוגע הוא מצליח לשחרר אותו, הוא מזכיר ש100 מטרים הם רק חצי מהדרך. עד 120 אפשר להגיד לך? אפשר לאחל. הרבה מחשבות רוצות ברגעי האושר האלה. ניסיון להבין שוב את השילוב המוזר של ספורט אקסטרים עם דופק נמוך. השתאות מהשליטה בגוף, מהשליטה בפחד, מעוצמתו של המוח האנושי. כל הכבוד, אני גאה בך. אחר כך שעון הצלילה יגלה שהעומק היה גדול יותר. ואז אפשר לקנא בתחושה של אלון, שהיה במקום כל כך עמוק שהוא בעצם פסגת העולם.